מומחה לננו-טכנולוגיה, שוב אתה איתנו, ושוב אנחנו שמחים להגיד לך שלום. שלום. והפעם הבאת לנו? ספרי שבעצם זה חומר על בסיס ננו-טכנולוגיה שאפשר לרסס במכוניות, בבתי חולים, בבתים, בכל מקום ציבורי. ומה הוא עושה? הוא בעצם משתמש את האור הטבעי או האור שיש במנורות ומפעיל את החומר, והוא בעצם מפרק כל חומר אורגני שבא במגע איתו. במילים פשוטות, מנטרל ריחות. לא רק ריחות, אלא גם חיידקים, וירוסים, בקטריות, פטריות, עובש. היישומים הם אינסופיים. זאת אומרת, אם אני לוקח את הספרי הזה, כן. ומתיז אותו על השולחן פה, מותר לי? כן. לא, אוקיי, מה זה עושה עכשיו? תסביר לי מה אני עושה. חוץ מזה שאני מציב קצת את השולחן. קודם כל, מה שזה עושה, אחרי שהחומר מתייבש, האור מפעיל אותו, ובעצם כל אוויר שנוגע בו, אני מתאר אותו. אם אני, לדוגמה, מרסס בניין, אני הופך אותו למתאר אוויר. כל הבניין הופך למתאר אוויר. כן, זה עכשיו, לדוגמה, בלוס אנג'לס. רגע, לפני זה, תסביר לנו איך זה עובד. החומר... איזה חומר זה? זה טיטניום דיאוקסיד. כן. בצורת ננו. טיטניום דיאוקסיד שאנחנו מכירים זה צבע לבן שמשתמשים בכל... זה פיגמנט. פיגמנט. אבל בצורת ננו הוא פוטוקטליטי, כלומר שהוא מגיב עם האור. אוקיי. ואז מה שקורה זה שהוא לוקח את הלחות שיש באוויר, ומפרק את המים לגורמים, מייצר רדיקלים חופשיים של OH מינוס ב-OH2 מינוס. זה חומר שיותר חזק מאוזון, ובעצם כל חומר אורגני אני מחמצן אותו. בעצם ברגע שהחומר הזה קיים בחדר, לא משנה על מה, הוא לוקח את האור, לוקח את החומר האורגני שאו פולט ריח או יוצר מחלות, וירוסים וכולי, ומפרק אותו. נכון. בעברית פשוטה מפרק לו את הצורה. מפרק לו את הצורה, הופך אותו ל-CO2 במים. וזהו. וזהו. ואז איפה ניתן להשתמש בזה? עכשיו, זה לדוגמה, בלוס אנג'לס עכשיו צובעים 400 בניינים עם החומר, וזה כאילו ששתרו מיליון עצים. זה הפרויקט הכי גדול בעולם לטיהור אוויר עם החומר הזה. רגע, אבל החומר הזה לא יכול להתנדף? הלוא אם אני שם ספרי לטיהור אוויר באוטו, הוא מתנדף. כן, אבל אתה לא מרסס באוויר, אתה מרסס על הדוושה, על הריפוד, על הדלתות, איפה שהאור נוגע, ואז הוא נשם שמה. זה כמו שצובעים קיר, הצבע לא נעלם מהקיר, הוא על הקיר. אתם עשיתם איזה ניסוי מעניין עם סיגריות. נכון. אז יש, אם הם מרססים מנורה, בעצם כל פעם שהאור, כשמדליקים את הנורה, ושמים איזה סיגריה. עשן של סיגריה. עשן של סיגריה, האור בעצם מפרק את העשן. אז זה חומר שהוא כל כך חזק, שזה כאילו שמו שם אוזון בתוך ה... בעצם אנחנו רואים שאת הנורה במקום שפוזר החומר הזה, הננו חומר הזה, האור הרבה יותר בולט כי הוא פירק את העשן שסביבו. נכון. נכון. אז זה טוב לטיהור אוויר, טוב לטיהור מים. בדרך כלל, אחרי שיש חומרים מדהימים כאלה, אחרי כמה שנים, מתחילים לגלות את תופעות הלוואי שלהם, את הסכנה שלהם לציבור. נכון. מה רמת המסוכנות של החומר הזה? תראה, החומר הזה אנחנו שותים אותו כל בוקר. שותים אותו? כל בוקר. תסביר לי איך. כשאתה מצחצח שיניים, יש לך את החומר הזה במשחת שיניים. בצורת הננו שלו או בצורתו הגרעינית הרגילה? הגרעינית הרגילה, אבל החומר כחומר הוא חומר ידידותי. כל השתלים שעושים עם טיטניום בעצם הם קומפטיביליים עם הגוף בגלל הטיטניום דיאוקסיד, שהעצם בונה עליו. כלומר שהחומר הזה הוא, עד כמה שידוע עד היום, הוא לא מסוכן. אנחנו עשינו עוד ניסוי קטן, ממש לפני ההקלטה של התוכנית, לקחנו חתיכת קרמיקה קטנה, הנה אנחנו רואים את זה, שמנו עליה מטבע, אני מבין שהקרמיקה הזאת רוססה מבעוד מועד בחומר הזה, שאיך הוא נקרא דרך אגב, מה השם המסחרי שלו? זה היגייניק. היגייניק. כן. אז הנה, עכשיו אנחנו חוזרים לזה שוב, זה הקרמיקה עם המטבע, לא נגענו מה שנקרא, ועכשיו אנחנו מורידים, אני מקווה שהמצלמה תראה את זה, ויש כאן עיגול של המטבע באמצע. למה יש צורה של המטבע? כי המטבע בעצם חסם את האור, והאור לא נגע בחומר. הצבע הוורוד הזה שרואים זה בעצם חומר אורגני, שהאור מפרק אותו תוך כדי שאנחנו מדברים.
בתי החולים בארץ כבר ביקשו ממך לקנות את זה? אנחנו עשינו פיילוט באיזשהו בית חולים, ואנחנו מחכים עכשיו לתוצאות של הבדיקה. ובעולם? משתמשים בזה? בעולם יש בכל בתי חולים ביפן, כבר זה ביישום, בבתי חולים באנגליה זה כבר מתחיל. שוב, זה מחטא וחוסך הרבה מאוד חיטוי. תראה, הקירות בדרך כלל לא מחטאים אותנו. זאת אומרת שאתה מוסיף עוד אלמנט של חיטוי של כל האוויר שיש בתוך בתי חולים. ריקרדו בורשטיין, עד הפעם הבאה. תודה רבה. שלום.